שלום לכולם, חברים יקרים. היום זה יום הכיפור, וקודם כל אני רוצה להזכיר שאנחנו עצמנו השופטים לעצמנו. אנחנו עצמנו נותנים לנו את כל הטוב וכל הרע שמתרחש בחיים שלנו. אנחנו עצמנו כותבים את הספר של החיים שלנו. אנחנו המחברים שעושים את זה. אז היום פשוט תסלחו את עצמכם על כל דבר לא נכון שעשיתם במשך השנה שעברה, ותודו לכם על כל מה שעשיתם מבחינתכם טוב, על כל מה שעשיתם מבחינתכם בכבוד שירות לכבוד אנשים אחרים. והלאה, קדימה לשנה הבאה, לשנה חדשה. My dear friends, today this is Yom Kippur, and just want to say that we are those who are judging ourselves. We are the judges to ourselves, and we are the authors of everything that happens around us, and we write the book of our lives. And this day, you just, the best thing to do is just to forgive yourselves for everything which is considered bad that you did during this year, which has just passed, and thank yourselves for everything good that you did. That will be the best option. Thanks and have a great year, and pray God and thank God anytime, not only when you need him. Pray God anytime. Hallelujah to Elohim. ותתפללו לאלוהים בכל זמן ובכל שנייה, לא רק כשאתם ממש צריכים אותו, לא כשאתם באמת מרגישים שאתם צריכים עזרה מלמעלה, אבל תמיד, כל הזמן, בראש, שיהיה לכם, שתהיה לכם הרגשה שאתם מודים על כל מה שקורה מסביבכם, ושהנשמה שלכם באמת גודלת. שלכם שנה טובה.